היי חברים, אני איתי משיח, ברוכים הבאים לערוץ שלי. אני רוצה ללמד אתכם איך להכין מאפים מאוד מאוד טעימים, קלים, ממולאים בגבינה, גבינה כזו חמה, נמתחת. תכלס זה בורקס, אבל בצורה הרבה יותר יפה וקלה להכנה. המאפים האלה הם מאפים מאוד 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 פשוטים, ויש להם טריק קטן כדי לגרום להם ככה לעלות ולתת להם צורה מאוד מאוד יפה. אני אלמד אתכם. מה שחשוב זה שאנחנו לא מורחים מעל ביצה, כי ברגע שאנחנו מורחים מעל ביצה אז לא רואים את ההתפתחות של העלים, זאת אומרת העלייה של העלים, ולא רואים את השכבות. אז זה חשוב ככה לומר את זה. אני מורחת במעט שמן, אבל ממש ממש מעט, כדי שזה לא ייתן טעם לוואי. זהו, שנייה לפני שנתחיל, אם עוד לא נרשמתם לערוץ שלי, זה הזמן להירשם. תלחצו על ההרשמה ועל הפעמון, כך תוכלו לקבל את כל מה שאני מעלה ראשונים. מאוד אשמח לשמוע מה אתם חושבים. תכתבו לי בתגובות, בואו נתחיל.